פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת בשלח שנת תשפ"ד. נקדיש את השיעור לרפואת מרת ברכה בת רבקה מטל, לרפואה שלמה בתור שאר חולי ישראל. פרשת השבוע, פרשת בשלח שנת תשפ"ד, היא פרשה שכידוע לכולם עוסקת בשירת הים. שירת הים זו שירה שאנחנו זוכים לומר אותה בכל יום בסוף פסוקי דזמרה. בסך הכל 19 פסוקים יש בתורה בשירת הים, מאז ישיר עד סיום. אנחנו מוסיפים בכל יום ויום כמה וכמה פסוקים נוספים. ושירת הים, ידוע לכולם מה שמופיע בשולחן ערוך, סימן נון א', שאדם שאומר שירת הים בשמחה, מוחלים לו אבונותיו. אלה הדברים שכתוב. דבר ראשון, צריך לדעת, לייקר ולהעריך כל תפילה. על אחת כמה וכמה תפילה שחזל הקדושים אומרים, ורבותינו אומרים, שאדם שאומר אותה בשמחה, מוחלים לו אבונותיו. וחזל מביאים לזה ראיה ממדרש. המדרש נמצא בילקוט המקירי, מזמור י"ח, בילקוט שמעוני, חלק א' עוד ר' נ"ד, וחלק ב' סימן ס'. אמר רבי סימון, לא כל הרוצה לומר שירה אומר, לא כל אחד שרוצה לומר שירה אומר, אלא כל מי שעושים לו נס ואומר שירה, בידוע שנמחלו לו הכל עוונותיו, ונעשה בריאה חדשה. וישראל, כשנעשה להם נס ואמרו שירה, נמחלו עוונותיהם, שנאמר, וישא משה את ישראל מים סוף. אומרים חז"ל, שסיין מעוונותיהם. וכן אתה מוצא בדבורה וברק, ההפטרה שנקרא בעזרת השם השבת, ותשר דבורה, וכן אתה מוצא בדבורה וברק, שנעשה להם נס, ואמרו שירה, ומניין שנמחלו להם עוונותיהם, שואל המדרש, ואומר דבר היה, רב איבו, בשם רבי אבא אמר, בכל מקום נאמר, ויוסיפו בני ישראל לעשות הרע. כאשר עם ישראל המשיכו לעשות רע, כתוב בפסוק, ויוסיפו בני ישראל לעשות הרע, וכאן, ויעשו בני ישראל. מה זה ויעשו? משמע תחילת עשייה. שואל המדרש, והיכן הוא לשעבר? איפה כל החטאים שהיה להם קודם? מה אתה אומר ויעשו, ולא אתה אומר ויוסיפו? אלא מכאן אומר המדרש, שמחל להם הקדוש ברוך הוא על מה שעשו לשעבר. מה שהם עשו, הוא מחל להם. עכשיו מתחיל סדרה של עוונות חדשים. אז לכן מופיע כאן שגם בשירת ברק ודבורה וכל ישראל, נמחלו לעוונותיהם. אותו דבר כותב החידה, מרן החידה בעבודת הקודש, צריך לומר שירת הים בשמחה רבה ובנעימה, ויצייר בדעתו כאילו עומד ביבשה בתוך הים, והמצרים נטבעים והוא ניצול והוא סגולה לכפרת עוונות. זאת אומרת, זה לא רק לומר שירה בשמחה, אלא אומר, תדמיין שהמצרים נמצאים מאחורה, ואתה נמצא בתוך מבנה במלכודת, ואחרי זה תדמיין שאתה עובר את הים, והמצרים שוקים בתוכו. אז זה יביא לך לומר את זה בשמחה, ותאמר את זה בהתעוררות עצומה, וככה זה יהיה לך סגולה לכפרת עוונות. רבותינו במדרשי חז"ל דנים בהרחבה גדולה, איזו שירה ראשונה נאמרה בבריאה. וחז"ל, במדרש רבה, בראשית רבה, פרשה כ"ג, אומרים חז"ל, מיום שברא הקדוש ברוך הוא את העולם ועד שעמדו ישראל על הים, לא מצינו אדם שאמר שירה. מיום שברא הקדוש ברוך הוא את העולם עד שירת הים, 2448 שנים, לא נאמרה שירה בעולם. אומר המדרש, ברא את אדם הראשון ולא אמר שירה. הציל אברהם אבינו מכבשן האש ומן המלאכים ולא אמר שירה. וכן יצחק מן המאכלת ולא אמר שירה. וכן יעקב מן המלאך ומן עשיו ומן אנשי שכם ולא אמר שירה. כיוון שבאו ישראל לים ונקרא להם, מיד אמרו שירה לפני הקדוש ברוך הוא, שנאמר, אז ישיר משה ובני ישראל. הוי, זה מה שכתוב, פיה פתחה בחוכמה. אמר הקדוש ברוך הוא, לאלה הייתי מצפה. ואין אז אלא לשון שמחה, שנאמר, אז ימלא שחוק פינו. משמע מכאן שהדבר הראשון שהיה, זה הדבר הזה, השירה הראשונה, זאת השירה הראשונה שנאמרה. כמובן שעל הדבר הזה שואלים מיד כל המפרשים סדרה של שאלות.
איך אפשר לומר שזו השירה הראשונה? הרי ידוע לכולם שהאדם הראשון אמר שיר, מזמור שיר ליום השבת. האדם הראשון אמר את השיר הראשון. חוץ מזה מצאנו שגם אברהם אבינו אמר שיר, משכיל איתן האזרחי, וחזל על הפסוק משכיל איתן האזרחי, אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא. מי זה איתן האזרחי? זה אברהם אבינו. וכן מצאנו אצל יעקב אבינו שאמר שירה. יש דעה אחת שיעקב אבינו אמר את כל התהילים. ואתה קדוש יושב תהילות ישראל, לומדים חזק שאת כל התהילות של ישראל, כל ספר תהילים, אמר יעקב אבינו. ויש אומרים שלא את כל ספר תהילים הוא אמר רק 15 פרקים של שיר המעלות, מקוף חף וקוף למדלת. יש לנו 15 פרקים של שיר המעלות, וזה הוא אמר, שנאמר שיר המעלות לדוד, לולי השם שהיה לנו, יאמר נע ישראל. מי זה ישראל? הכוונה לישראל סבא. וכן משה רבינו אמר שירה, והם י"א המזמורים, ממזמור צדיק, תפילה למשה, י"א מזמורים, אמר משה רבינו, עד מזמור לתודה. שהם ככה יוצא, שאמרו נע הרבה מזמורים, אז מה מונח כאן? ככה שואלים חז"ל, כמפרשים שם על המדרש. חוץ מזה יש מדרש תנחומה, המדרש תנחומה נמצא בפרשת השבוע, אומר המדרש שהשיר הראשון עוד היה לפני שירת הים. יש פסוק בנביא, ואתה אומר הנביא, השיר יהיה לכם כליל להתקדש חג. אז גם בליל הסדר, בעזרת השם, בעוד 3 חודשים יהיה ליל הסדר, עם ישראל כשיצא ממצרים אמר שיר, בליל הסדר אמר שיר, כמו שאומר הנביא, השיר יהיה לכם כליל להתקדש חג. השנייה נאמרה על הים, אז ישיר משה ובני ישראל, ואחרי זה על הבאר, השירה השלישית, כך מביא המדרש רשימה של שירים ששרו עם ישראל. במדרש אחר מופיע דבר נפלא, אומר המדרש, ילקוט המקירי על תהילים, מזמור צדיק וב. 10 שירות הם. שירת אדם, שירת אברהם, שירת הים ושירת הבאר. יוצא שהוא מונה את השירה הראשונה, מה היא הייתה? שירת אדם, זה השיר הראשון, אחרי זה מה? אחרי זה מגיע שירת אברהם, ורק אחרי זה שירת הים. הוא לא מונה את השירה בליל הסדר, השיר יהיה לכם כדי להתקדש חג, אבל לעומת זה, הוא מונה לך את השירה של, של, של אדם הראשון, ומונה את השירה של אברהם אבינו. מדרש אחר בתנחומה הוא לא מונה, מונה את השיר הראשון ביציאת מצרים, השיר השני בקריאת ים סוף, השיר השלישי על הבאר, הרביעי משה רבינו פרשת האזינו, והחמישי את יהושע, אז ידבר יהושע, וככה הולך סדרה שלמה. אז המדרשים חלוקים, איזה עשרה שירות יש, אבל בעזרת השם, השירה העשירית, כולם מודים שזאת השירה תהיה לעתיד לבוא בעזרת השם, זאת לא תהיה שירה, אלא יהיה שיר. שיר כידוע לכולם, כתוב בחז"ל במחילתא, כל השירות לשון נקבה, וזה לשון של שיר. הוא זכר, כי הנקבה יש לה צער ללידה, מתייסרת, יולדת ומתייסרת, ושוב מתעברת, יולדת ושוב מתעברת. אבל השיר שיהיה לעתיד יהיה שיר של זכר, והשיר של זכר הוא שיר ללא צער לידה, ללא הצער שיש לנו בלידה. עד כאן הדברים שאומרים המפרשים. פירוש אחד, ראיתי בכמה וכמה מפרשים שהולכים בקו הזה, שיש הבדל בין שירה לשיר. אמנם אדם הראשון אמר שיר, מזמור שיר ליום השבת, אבל זה היה שיר פרטי שלו, אין למור. זה שיר פרטי, על נס פרטי שקרה לו, קדוש ברוך אמר לו ביום אוכלך ממנו מות תמות, בעצם ביום שישי הוא היה אמור למות, באה השבת ואמרה, ריבונו של עולם, אתה לא הרגת אותו ביום שישי, תהרוג אותו בשבת? ריבונו של עולם, בבקשה ליום ראשון. ולכן, היות ולא קרה לו שום דבר בשבת, אז הוא פתח ואמר, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לשם, טוב להתוודות לשם. אז זה מזמור שהוא אמר אותו מזמור פרטי, זה לא מזמור ויאמרו למור. זה לא שירת הים שאמרו למור, זה שירה פרטית של מוישה רבינו. אז מילא, האדם הראשון, אז זה השירה הפרטית שלו, לא יותר. אברהם אבינו אמר, משכיל איתן האזרחי, זה שיר פרטי. כאן אתה מדבר על שירה ציבורית, שכולם שרו. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לשם, ויאמרו למור. אותו דבר בשירת ברק עם דבורה, זה שירה שכולם שרו ביחד. אם כולם שרו ביחד, אז הם אלה, זה לא שירה רגילה של אדם פרטי ששר לעצמו מזמור שיר ליום השבת, אף אחד לא היה שם בלל, חוץ ממנו. אז זה שירה פרטית. אז יש הבדל, מה שהמדרש אומר, מאז שנברא העולם לא היה אמר שירה, הוא אמר שיר. שיר אחד הוא אמר, אתה רואה שהמדרש בילקוט המכירי מביא את השיר, מה השיר הראשון?
הוא אומר, אדם הראשון, והשיר השני זה אברהם אבינו. אבל שירה בלשון רבים, שכולם שרו, שם יש לנו רק בשירת הים, זה המקום הראשון. טוב, זה אחד התירוצים, יש הרבה הסברים, אני לא אכנס ברשותכם לנושא הזה. אני רוצה להיכנס לסוגיה ולהעמיק בה בעזרת השם, ונראה כמה וכמה יסודות נפלאים, כמה שישאיר לנו הזמן. ידוע לכולם שההפטרה שנקרא בעזרת השם בשבת הקרובה לקוחה מספר שופטים. ספר שופטים בפרק ה' מופיע שירת דבורה. ותשר דבורה וברק בן אבינועם ביום ההוא למור, בפרוע הפרעות בישראל, בהתנדב עם, ברכו השם וכולי. זה הפסוקים שמופיעים בתחילת ההפטרה של ותשר דבורה. אני רוצה רק לומר נקודה אחת הלכתית. בני עדות ספרד קוראים רק ותשר דבורה. 31 פסוקים של שירת דבורה, כך נוהגים בני עדות ספרד. בני העדות תימן מוסיפים שתי פסוקים קודם, כמו שאומר הרמב״ם, להוסיף גם פסוקים קודם, כי אתה אומר ותשר דבורה, מה אתה שרה? מה קרה? על מה שרה דבורה? אתה צריך להסביר מה היא שרה. אז לכן אתה קורא שתי פסוקים קודם, ויחנה אלוקים ביום ההוא את יבין מלך כנען לפני בני ישראל, ותלך יד בני ישראל הלוך וקשה על יבין מלך כנען, עד אשר הכריתו את יבין מלך כנען. אתה מספר על הנס שקרה, הכריתו את מלך כנען, והיד שלהם הייתה קשה כנגדו, ואחרי זה ותשר דבורה, הוא ברק בן אבינועם. אז אתה מסביר מה קרה כאן. אז לכן אתה קורא, אומר הרמב״ם, שתי פסוקים קודם, להסביר על מה באה השירה, ואחרי זה ותשר דבורה. בני עדות אשכנז מתחילים מפרק ד', כמעט מתחילת הפרק, כמדומני מפסוק ג' שם בפרק, ודבורה אישה נביאה אשת לפידות. זה תחילת ההפטרה, היא שופטה את ישראל בעת ההיא, והיא יושבת תחת תומר דבורה, בין הרמה ובין בית אל, בהר אפרים, ויעלו אליה בני ישראל למשפט. טוב, מה שפטה? כן שפטה, מותר לאישה לשפוט, אסור לאישה לשפוט, שפטה רק בוררות, לא בוררות. זה שיעורים שאם אנחנו נלך עכשיו להסביר רק את ההפטרה ומה עשתה אישה ומה היא ישבה ולמה ישבה תחת התומר וכל מה שאתם רוצים, זה שיחה נפרדת בעזרת השם, אולי פעם ניתן הסבר לעניין הזה. טוב, מה שנאמר כאן בנושא הזה, בני עדות אשכנז מוסיפים עוד 24 פסוקים ל-31 פסוקים שיש לנו בשירת דבורה. סך הכל 55 פסוקים יש לנו לבני עדות אשכנז בשבת הקרובה בסייעתא דשמיא. אלה הדברים בקצרה. ההפטרה אנחנו קוראים אותה, ותשר דבורה, כותב על זה הלבוש, מה פתאום קוראים את ההפטרה הזאת, אומר פשוט זה דומה בדומה, כי יש לנו בפרשה אז ישיר משה, ויש לנו שירת דבורה, אז זה אחד דומה, חוץ מזה שזה גם דומה, בגלל שיש לנו אריח על גבי לבנה, גם פה וגם פה, מי שראה פעם, איך כתובה שירת הים בתורה, ועלה לתורה בשירת הים, הוא ראה איך כשפותחים בהגבה, ואתה רואה, אתה רואה שזה בנוי אריח על גבי לבנה, אותו דבר גם שירת דבורה, אז זה מתאים אחד לשני. טוב, נפלא ביותר. הגמרא, במסכת מגילה, בדף למד א', שואלת הגמרא, מה קוראים בשביעי של פסח? אומרת הגמרא, ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא, בעזרת השם, בעוד 3 חודשים ו6 ימים, יהיה לנו שביעי של פסח, ונקרא בתורה, בעזרת השם, את הפסוקים, והיא בשלח פרעה, עד האחרון שבהם, כי אני השם רופאך. האחרון זה העניין של רפואה שלמה, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאך. זה הפסוקים שנקרא בעזרת השם, בשביעי של פסח. מה נפטיר? איזה הפטרה? אומרים חז"ל, שם בגמרא, ומפטירים וידבר דוד. וידבר דוד, זה פסוקים שמופיעים בשמואל ב' בפרק כ"ב, הפרק השירה מתחילה, וידבר דוד להשם את דברי השירה הזאת, ביום הציל השם אותו מתקף כל אויביו ומיד שאול. זה מה שמופיע בהפטרה, מופיע גם בתהילים מזמור י"ח, מופיע אותו דבר, אבל זה לא אותם מילים חופף, יש שינויים, מי שרוצה צריך לה קצת לעבוד על זה. כותב רש"י, למה קוראים וידבר דוד? אומר רש"י, פשוט מאוד. לפי שהיא שירה כמותה, הוא מדבר ביציאת מצרים. וכתוב שם פסוק, עלה שם באפו, וישלח חיצה ויפיצם. אז מצא את הדברים שקושרים גם את שירת דוד אל יציאת מצרים. אז לכן קוראים וידבר דוד. טוב.
אלה דברי הגמרא הקדושה, ואנחנו אין לנו אלא דברי חז"ל. בעזרת השם יתברך, שאלתי את עצמי בשביעי של פסח, למה לא קוראים היום את שירת דבורה? וידבר דוד להשם, לא קרה בפסח. לא קרה בפסח. שירת דבורה קרה בפסח. סיסרא, טבע בקישון היה בפסח, ככה אנחנו נאמר בעזרת השם בליל הסדר, בפיוט והיא וכן והיא בחצי הלילה. שם נאמר, שנחל קישון, הקדוש ברוך הוא הוציא כוכבים ממסילותם, זה קרה בחצי הלילה. אז זה קרה. אז למה אתה לא קורא את שירת דבורה? זה דבר שקרה בפסח, זה דבר שהיה בפסח, זה דבר שקשור לכל העניינים שקשורים לחג הפסח. למה לא קוראים את ההפטרה של שירת דבורה? מה קרה? אתה קורא את זה פעמיים? לא חסרות הפטרות שאתה קורא אותן פעמיים בשנה. בשיבה דנחמתא יש לך הפטרה שאתה קורא אותה פרשת נוח, אז זה לא חסר. יש לך מספיק הפטרות שאתה קורא פעמיים בשנה. נו, אז מה קרה? קראת את שירת דבורה בפרשת בשלח, ובעזרת השם, תחזור עליה גם בשביעי של פסח. למה צריך לקרוא את ההפטרה שמופיע, וידבר דוד להשם, מה מונח בהפטרה? נכון, מוזכר שם משהו בעניין, אבל מה החיבור שישנו בין ההפטרה הזאת לבין פסח? זה מה ששאלתי את עצמי, והלכתי לדרוש ולטור בחוכמה, ולראות מה יש כאן. טוב, אז ברוך השם אח שרדרה, בדורות שלנו, ברוך השם בסייעתא דשמיא, יש הרבה ספרים על ההפטרות, הרבה ספרים על ההפטרות, מה שלפני 50 ו-60 שנה לא היה לנו, גם יש הרבה ספרים היום על הנביאים, ואפשר ללמוד את ההפטרות, ללמוד אותם. בעזרת השם, אפילו פעם אחת עלה בדעתי שלדבר איזה שנה, שנתיים, לא על הפרשה, אלא רק על ההפטרות לדבר. טוב, זה גם כן, אבל קודם כל צריך למצות את הפרשות לפני שנלך להפטרות. אז יש המון ספרים עם דברים מאוד יפים על ההפטרות, חידושים מפליגים, באמת דברים יפים. אחד הספרים היפים שיש על ההפטרות, קוראים לו מה שהיה הוא שיהיה. ברוך השם, יהודי מארצות הברית, הוציא ספר מאוד יפה, שני כרכים, יש לו גם ספר על פורים, נקרא מה שהיה הוא שיהיה, דברים מאוד יפים על ההפטרות, עם המון מקורות והמון ידע, ושם, במאמר שלו, על ההפטרה של שביעי של פסח, הוא מדבר על ההפטרה הזאת של וידבר דוד להשם, זה מה שהוא מדבר, זאת ההפטרה. ושם, תוך כדי הדברים שלו, הוא שואל מה החיבור שיש לנו בהפטרה הזאת, שוידבר דוד לשם, לשביעי של פסח. זה מה שהוא שואל, הוא לא שואל למה לא קוראים את שירת דבורה, הוא רק שואל מה החיבור שיש לנו. ואז הוא אומר שיש חיבור בין דוד המלך לבין משה רבנו. יש חיבור. עד כדי כך שאור החיים הקדוש כותב, שדוד המלך נמצא בתוך משה רבנו, ומשה רבנו נמצא בדוד המלך. זה חבילה אחת, תכף אנחנו נראה. ואז הוא מביא דבר ראשון מדרש, המדרש נמצא בשוחר טוב בתהילים, מזמור א'. אומר המדרש, מי הוא משובח שבנביאים ומי הוא משובח שבמלכים? מי המשובח? משובח שבנביאים זה משה רבינו. משובח שבמלכים זה דוד המלך. ככה אומר המדרש. טוב, משובח שבמלכים, דוד המלך זה נגד מדרש אחר שאומר שמשובח שבמלכים זה שלמה. הוא נקרא סיירה בהשלמותה, כך אומר המדרש בפרשת בו. אבל כך אומר השוחר טוב. אתה מוצא שכל מה שעשה משה עשה דוד. מה? משה הוציא את ישראל ממצרים ודוד הוציא את ישראל משעבוד מלכויות. משה עשה מלחמה בסיחון ואוג ודוד המלך עשה מלחמותיו של הקדוש ברוך הוא. משה קרא לנו את הים ודוד קרא את הנהרות. לא יודע להגיד לכם איפה הוא קרא את הנהרות, אבל יש פסוק בתהילים, כמדומני מזמור פ"ט, שם כתוב ושמתי בים ידו ובנהרות ימינו. אז משמע שהוא קרא נהרות, זה מה שכתוב כאן. משה בנה מזבח ודוד בנה מזבח. זה הקריב וזה הקריב. משה נתן להם 5 חומשי תורה, וכנגדם נתן להם דוד המלך, ספר תהילים שיש בו 5 ספרים. משה ברך את ישראל באשריך ישראל מי כמוך, ודוד ברך את ישראל במה? אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. משה רבינו גמר באשרי, ודוד המלך התחיל באשרי. אומר המדרש בראשית רבה פרשה קוב, במה שגמר משה התחיל דוד, משה גמר באשריך ישראל מחמוך, ואף דוד שבא להגיד את התהילים ממקום שפסק משה רבינו התחיל דוד. וזה מה שנאמר, מזקנים את בונן. הוא ראה מה אמר משה, איפה הוא גמר, משם הוא התחיל. אומר ספר חסידים, עוד שינון ה',
משה ודוד היו שווים. משה מלך 40 שנה, הרי מתי הקדוש ברוך הוא קרא לו להנהיג את ישראל, בן כמה הוא היה? בסנה. ומשה בן 80 שנה, קראנו פרשת וירא, ואהרון בן 83 שנה. יפה, כך קראנו בתורה. אז אם הוא מינה אותו בן 80, ואומרת התורה בפרשת וזאת הברכה, שהוא השתלק לבית עולמו, הוא היה בן 120, אז גם מי שלא למד ליבה יודע ש-120 פחות 80 זה 40, אז הוא מלך 40 שנה. יפה מאוד. מה יש לנו עוד? וכן דוד מלך 40 שנה. בהפטרה של פרשת ויחי, למי שזוכר, מה קראנו? והימים אשר מלך דוד על ישראל 40 שנה. בחברון מלך 7 שנים, ובירושלים מלך 33. אז עד כאן יש לנו ביחד 40 שנה. מצאת החיבור. משה דן את ישראל, שנאמר צדקת השם עשה ומשפטיו עם ישראל, וכן דוד עשה משפט וצדקה. אז יש לנו גם משה וגם דוד דנו את ישראל. יפה. ממשיך הרוקח. ושניהם קודם שעלו לגדולה נתגרשו ונעשו רועי צאן. יש להם מכנה משותף. מה? דוד המלך נשלח מהבית, כדור כולם, אבא שלו חשד שהוא ממזר, וכך הוא אומר גם בתהילים, מוזר הייתי, חי ונוכרי לבני אמי, גרש אותו ושם אותו ביחד עם הצאן, שישמור על הצאן, ודוד המלך נאבק שם, גם עם הארי וגם עם הדוב, שם זה לא היה אזורים שמה שנקרא בלי חיות רעות, אזור מסוכן מאוד, ולכן דוד המלך התמודד, נזרק מהבית. גם משה רבינו אמנם לא נזרק מהבית, אבל משה רבינו, כדוע על כולם, שיתרו חותנו שם אותו בכלא, שם אותו בכלא כמה שנים, ורק אחרי זה הוא שחרר אותו והפך להיות רועי צאן. אומר לנו הרוקח, שניהם קודם שעלו לגולה נתגרשו ונעשו רועי צאן, ובשניהם נאמר בשמות רבה פרשה ב', אין הקדוש ברוך הוא נותן גדולה לאדם עד שבודקו בדבר קטן. הקדוש ברוך הוא לא נותן למישהו הנהגה לפני שהוא בודק אותו. ואחר כך מעלהו לגדולה. הרי לך שני גדולי עולם, אומר המדרש, שבדקן הקדוש ברוך הוא בדבר קטן, ונמצאו נאמנים ואליהם לגדולה. בדק לדוד בצון ולא נהגם אלא במדבר, להרחיקה מן הגזל. שכן אליאב אומר לדוד, מופיע בשמואל א', מה אמר לו? ועל מי נטשת מעט הצון העינה במדבר? מלמד שהיה דוד מקיים המשנה, אין מגדלים בהמה דקה בארץ ישראל. הוא יצא אל המדבר כדי שהצון לא יראה בשדות זרים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, נמצאת אתה נאמן בצון, בוא וראה את צוני, שנאמר מאחר עלות הצון, אחר עלות הצון הביאו, פסוק בתהילים, מזמור ע"ח. וכן במשה רבינו אומר, וינהג את הצון אחר המדבר, וינהג את הצון אחר המדבר להוציאה מן הגזל, אפילו רש"י מביא את זה, בפרשת שמות, ולקחו השם לראות את ישראל, שנאמר נחית כצאן עמך ביד משה ואהרון, כמו שמצאנו אצל בני גד ובני ראובן, שביקשו נחלה בעבר הירדן. למה? היה להם הרבה צאן שלא ילכו בארץ ישראל ויכנסו לשדות זרים. וכן אומר המדרש רבה, פרשה ב', השם צדיק יבחן, במה הוא בוחנו? במראה הצאן. בדק לדוד בצאן, הוא מצא אותו רועה צאן יפה, שנאמר ויקחהו ממכלאות צאן. איפה מצאת? היה מונע הגדולים מפני הקטנים. על הבוקר היה מוציא את הקטנים לראות את הצאן. למה? שיש שם עשב רך מהבוקר, ירד טל, ירד גשם. הצומח חלים, זה הצאן הטלה, אוכל כבש, מה שנקרא עשבים רכים. אחר כך מוציא את הזקנים. אחרי שהוא מכניס את הצעירים, מוציא את הזקנים, שאלה כבר השיניים שלהם, ברוך השם זזות, ויש להם שתלים וקשרים, אוטוסטרדות יש להם כבר, תנו ברוך השם, אז זה להוציא אותם מאוחר יותר. אחרי צהריים הוציא את הצעירים שיש להם שיניים חזקות שיכולים לעקור גם את השורשים. אמר הקדוש ברוך הוא ככה, אתה ככה מראה את הצאן ומוציא אותם כל אחד לפי הדרגות שלו, אתה תבוא ותראה את העם שלי. נו, נפלא ביותר. ואף משה רבינו, לא בחנו הקדוש ברוך הוא אלא בצאן. איפה מצאנו את זה? אמרו רבותינו, בשעה שמשה רבינו רואה את צאן יתרו, מה ברח ממנו גדי ורץ אחריו, עד שהגיע לאיפה לחסיד. כיוון שהגיע לחסיד, נזדמנה לו בריכה של מים, ועמד הגדי לשתות. כיוון שהגיע משה רבינו אצלו, אמר, אני לא ידעתי שאתה רצית לשתות. מיד לקח אותו משה רבינו על כתפו, והיה מהלך ואומר, והיה מהלך איתו ביחד. אומר הקדוש ברוך הוא, יש הרחמים לנהוג על צונו של בשר ודם, אתה תראה את צוני, שנאמר, ומשה היה רואה. אם ככה מצאנו חיבור שמצאו בין שניהם, איך משה עלה לגדולה, ואיך דוד עלה לגדולה. כותב ספר חסידים,
משה ודוד שניהם מתו ביום השבת. גם משה רבינו וגם דוד המלך נפטרו בשבת. ראיתי שמופיע שגם יוסף נפטר בשבת. ולכן בשבת אנחנו אומרים שלושה פסוקים, צדקתך צדק לעולם, ואנחנו אומרים צדקתך אלוקים עד מרום, ואומרים צדקתך כהרי אל. מופיע בספרים, כך ראיתי שמביאים, שהפסוק צדקתך כהרי אל, משפטיך תהום רבה, אדם ובהמה תושיע השם, זה כנגד יוסף הצדיק. למה? א' כל יוסף שקול כנגד האבות, והאבות נקראו בשם הרים, כך כתוב. וחוץ מזה יש כאן עשר תיבות כנגד עשרת הדיברות. צדקתך אלוקים עד מרום אשר עשית גדולות אלוקים מחמוך, זה כנגד מוישה רבינו, ויש בו עלה למרום, ויש בו 40 אותיות בפסוק הזה, כנגד 40 יום שהיה משה רבינו במרום. אחרי זה צדקתך צדק עולם ותורתך אמת, יש בסך הכל 5 תיבות, אין כאן יותר, כנגד מה? כנגד 5 חומשי תורה, זה כנגד דוד המלך. אז יש לנו כאן 3 פסוקים כנגד 3 שנפטרו בשבת. משה חי פחות מאבותיו, ודוד חי פחות מאבותיו. מוישה רבינו חי 120 שנה, אבא שלו חי 137 שנים. אחרי זה מה מצאנו? דוד המלך חי 70 שנה, ואבא שלו חי כמה? 400 שנה, יותר, כך כתוב המדרש. אומר המדרש רבה, בראשית רבה פרשת צדיק וב, כל מי שנאמר בו קרבה, לא הגיע לימי אבותיו. כל מי שנאמר בו קרבה, לא הגיע לזמן של אבותיו. דוד כתוב, ויקרמו ימי דוד למות, לא הגיע לימי אבותיו, לא של בועז, ולא של עובד, ולא של ישי. אמרו חכמים, יותר מ-400 שנה היה חי ישי. יותר מ-400 שנה. דוד המלך חי רק 70 שנה. אמרה חי 137 שנים, ומשה רבינו חי רק 120 שנה. מה כתוב אצל מוישה רבינו? מה כתוב בו? גם כתוב, קרבו ימיך למות. ויעקב אבינו גם כתוב בו קרבה, ויקרבו ימי ישראל למות. וכמה הוא נפטר? בגיל 147. בן כמה היה אבא שלו? 180. אומרים חז"ל, כל מי שנאמר בו קרבה לא הגיע למאה אבותיו. אומר הרוקח, שניהם לא הגיעו לימים של ההורים שלהם. חוץ מזה, גם שהם נפטרו בשבת. ידוע לכולם, כבר הבאנו את זה. בגמרא במסכת שבת, הגמרא מספרת שדוד המלך נפטר בשבת. מה כתוב? שהשטן בא לטול את נשמתו, הוא שאל את הקדוש ברוך הוא מתי אני אמות, הקדוש ברוך הוא אמר, אני לא מגלה לאף אחד מתי הוא מת. יש אלמנט ההפתעה. לא, תדע מתי תמות, יש הפתעה. אמר לו דוד, לפחות תגיד לי באיזה יום. אמר לו בשבת. אז הוא ישב כל השבת ועסק בתורה. כך הוא ישב, צריך לדעת שהוא לא ישב כל השבת ועסק בתורה, הוא גם אכל צעודות שבת, הוא גם הלך לישון. לא כמו שאנחנו ישנים, אבל הוא ישן שיטי נשמין, הוא ישן. אז מה את אומרת? אלא מה? כשבן אדם אוכל בשביל ללמוד, אז זה נחשב לימוד. כשאדם יושן בשביל ללמוד, זה נחשב לימוד. אבל ברגע שהוא קם, הוא כל הזמן עסק בתורה. בא השטן, ומה עשה? עלה לאילן, ובא חיש באילנה, נענע את האילן. קם דוד המלך לראות מי זה שם בחצר, עלה על הסולם, נשברה שליבה, הוא נפל על המפרקת ומת. כך כתוב בחז"ל, בגמרא במסכת שבת, נפלא. שואל הספר שבילי פנחס בספרים שלו על בראשית, הוא שואל, תגיד, למה הוא עלה באילן? הוא יכל לחלל את השבת באופן, ייקח חצוצרה ויתחה בחצוצרה בחצר, למה צריך לעלות באילן? לענע את האילן, זה פשוט מאוד. הרי האדם הראשון אמר לקדוש ברוך הוא, ביום אוכלך ממנו מות תמות, ויומו של הקדוש ברוך הוא 1,000 שנים. למעשה האדם הראשון ביום שישי צריך למות, אמר לך תאכל תמות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר לו נכון, ביום אוכלך ממנו, אבל היום לא צריך להיות שלך, יכול להיות שלי. וכמה יומו של הקדוש ברוך הוא? 1,000 שנים, כמו שנאמר בפסוק, כי 1,000 שנים בעיניך, כי יום אתמול כי יעבור. אז זה מילא, זה שנים. בא האדם הראשון והסתובב וראה את כל הנשמות שעתידים להיות בעם ישראל, וראה שדוד המלך אין לו שעות, בסך הכל כמה יש לו? 3 שעות. אמר ריבונו של עולם, מה, מלך ישראל בלי שעות? אמר, אני יכול לתרום? אמר, בטח, למה לא? תרם לו 70 שנות חיים. אז האדם הראשון נפטר בגיל 930. ההשלמה שלו ל-1,000 מנתן דוד המלך. יוצא ששניהם מתו בעטיו של עץ הדעת. כי את החיים שהוא קיבל, הוא קיבל מהאדם הראשון. אז יש לו גם חטא. בא השטן ונענע את האילן, אומר לו, הסתיים עניין חטא עץ הדעת. למה? כי אתה קיבלת 70 שנה מהאדם הראשון, לכן הוא בא חיש באילנה. לכן הוא מסביר למה הוא נענע את האילן. טוב.
ממשיך הרוקח ואומר, וכן תמצא המכנה משותף בין דוד המלך לבין מוישה רבינו. מה המכנה המשותף? שניהם נולדו באנשים בלי חטא. משה רבינו נולד מעמרם, ודוד נולד מישי. והגמרא אומרת, גם בבבסרה וגם בשבס, ארבעה מתו בית יום של נחש. הראשון שבהם, מי הוא? בנימין בן יעקב, אחרי זה עמרם אבי משה, ואחרי זה מגיע ישי אבי דוד. אז הם מתו בלי אבונות, סלח לנו, הם דילגו, אין להם מה להגיד בסלח לנו. דילגו, למה אין להם שום חטא? הם יודעים מה זה, אדם עוזב את שנות חייו בעולם הזה בלי חטא. ארבע מתו בעטיו של נחש. כותבת הגמרא במסכת סוטה דף ט', נאמר, מוישה ודוד לא שלטו שונאים במעשה ידיהם. משה ודוד, מה שהם עשו נשאר קיים לנצח. ולכן אמר הקדוש ברוך הוא לדוד, אתה לא תבנה את בית המקדש. למה לא תבנה את בית המקדש? למה? כי אם אתה תבנה את בית המקדש, אי אפשר יהיה להחריב את בית המקדש. למה? כי אם אני אכעס על עם ישראל, אז במקום להכחית את עם ישראל, אני אהפוך את חמתי על עצים ואבנים. כי לה השם זעמו על עצים ואבנים. מזמור לאסף, מזמור לאסף, קינה לאסף, אלא מה מזמור? מראה בקידושי, מה המזמור? שקילה את זעמו על עצים ואבנים, ולא קילה את זעמו על עם ישראל. אז זה המזמור לאסף, כך אומרת הגמרא. אז הקדוש ברוך הוא לא נתן לו לבנות את בית המקדש, כדי שיוכל אחר כך להחריב את בית המקדש. אותו דבר מוישה רבינו, הקדוש ברוך הוא לא נתן לו להיכנס לארץ ישראל. למה? כי אם הוא ייכנס לארץ ישראל, מה יהיה? יבנה את בית המקדש, יבנה את בית המקדש, אי אפשר לחלות את עם ישראל. זה מה שכתוב, גם בי התענף השם בגללכם. למה? כדי שאתם לא ישמידו אתכם, לכן הוא לא נתן לי להיכנס לארץ. עיין שם באורח חיים הקדוש בהרחבה גדולה. אומר החידה, תחבר את המילה משה ביחד המילה דוד, קיבלת את המילה משיח, כי גואל הראשון הוא גואל אחרון. מצאת החיבור בין מוישה רבינו לבין דוד המלך. בא בעל הטורים בפרשת שמות, אומר, וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי. מי זה האיש הזה? מי זה אמרם? את מי הוא לקח? יוכבד. ומי נולד? מוישה רבינו. אותו פסוק מופיע במגילת רות. וילך איש מבית לחם יהודה. מי זה? בועז. את מי הוא לקח? את רות. ומי נולד? דוד. אז יש לך וילך איש מופיע בתנך פעמיים. אחד מוישה רבינו ואחד דוד. השניהם נאמר, וילך, השניהם ביחד. באור החיים הקדוש, בפרשת בראשית, פרק ממתת, פסוק יוטט, כותב אור החיים הקדוש, שלא ידעת דברי הזוהר הקדוש, כי משה רבינו הוא גואל אשר יגאל את אבותינו, הוא גאל את אבותינו בעבר, והוא יגאל אותנו בעתיד, וישיב בנים לגבולם, וזה מה שנאמר, מה שהיה הוא שיהיה, מה שהיה הוא ראשי תיבות משה, הוא גם יהיה בגאולה העתידה. אז הגואל הראשון הוא גואל אחרון, אז מי יגאל אותנו? מוישה רבינו, אומר אור החיים הקדוש. ואל יקשה בעיניך הדבר זה, שואל אור החיים הקדוש, מה, משה רבינו? הרי כתוב שמלך המשיח יהיה משבט יהודה, כך כתוב בפסוק, לא ישור שבט מיהודה, הוא מחוקק בבין רגליו, עד כי יבוא שילה, ולא יקה תמים. אז מה פתאום המשיח יהיה משבט יהודה? וחוץ מזה כתוב שדוד המלך עצמו יהיה משיח. וכתוב בספר יחזקאל, כתוב ועבדי דוד, מלך עליהם, מלך עליהם, כך כתוב, אז יוצא שדוד המלך יהיה. ויש לך לדעת, כותב אור החיים הקדוש, כי מבחינת מוישה רבינו עליו השלום, היא כלולה מיודבט שבטי ישראל. משה רבינו, אדם. מה שנאמר עליו איש האלוקים, הוא כלול מכל 12 השבטים. וענף שבטו של דוד במוישה רבינו. גם ענף משבטו של דוד נמצא במוישה. ולחנתן תמצא במוישה רבינו, שהיה מלך, והיה כהן, והיה לוי, והיה נביא, והיה חכם, והיה גיבור. לפי שכלל את כל הענפים שבקדושה, ולעתיד לבוא תתגלה בעולם שורש המלכות במשה, שהוא עצמו מלך המשיח, והוא דוד, והוא ינון, והוא שילה. אור החיים הקדוש, בראשית, פרק ממתת, פסוק י' א'. יפה מאוד. מה למדנו? למדנו שיש חיבור בין דוד למשה. יפה מאוד. אחרי שלמדנו את החיבור הזה, נוכל להבין טוב מאוד. אם משה רבינו ודוד זה אותו דבר, בא הספר שירת דוד, אוהל דוד, ואומר דבר נפלא ביותר. רבותיי, בכל בוקר,
אנחנו אומרים ברכת ברוך שאמר, לפני שאנחנו מתחילים לומר את פסוקי זה זמרה. ברוך שאמר, בנוסח ספרד אומרים קודם כל הודו, מזמור שיר חנוכת הבית דוד, אחרי זה ברוך שאמר. בנוסח אשכנז אומרים קודם כל מזמור שיר חנוכת, ואחרי זה אומרים ברוך שאמר. מה כתוב בברוך שאמר? בואו נקרא ברשותכם קטע מברכת ברוך שאמר. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, הקל אב הרחמן המעולד בפי עמו, משובח ומפואר בלשון חסידיו ועבדיו, ובשירי דוד עבדך נעללך השם אלוקינו בשבחות ובזמרות. שואל הספר הזה שאלה יפה, ובשירי דוד נעללך, ביושע השם ביום ההוא את ישראל מהמצרים, זה שירי דוד? לא. אז ישיר משה, זה שירי דוד? גם לא. אז מה אתה אומר בשירי דוד עבדך? איזה שירי דוד? זה לא שירי דוד. אתה יכול להגיד, ומי שירי דוד? זה חלק. יש לך גם פסוקים, ויברך דוד, זה גם כן לא. זה פסוקים לא מתהילים, זה לא שייך לדוד. גם וחרות עמו הברית, לא שייך לדוד. אז מה אתה אומר בשירי דוד עבדך? כך הוא שואל. עיקר השאלה שלו מתבטאת על דבר אחד, על העניין הזה של אז ישיר. כך הוא שואל. והתשובה שהוא אומר דבר נפלא ביותר, אומר דה, רש"י הקדוש בתהילים מזמור מהם כתוב בפסוק, שירו וביתן בפי שיר חדש. אומר דוד המלך, הקדוש ברוך הוא נתן בפי שיר חדש. אומר רש"י, מה זה שיר חדש? זה שירת הים. שירת הים. שואל הספר אוהל דוד, שירת הים, שיר חדש? מה אומר דוד המלך? ויתן בפי שיר חדש. ייתן בפיך שיר חדש, מה אתה קשור לשיר חדש? אתה דוד המלך. שירת הים, אתה קשור לשירת הים? משה רבינו שייך. חוץ מזה שואל שאלה יפה. רש"י עצמו בתהילים, מזמור צדיק וב, על הפסוק שירו להשם שיר חדש, שירו להשם כל הארץ, שנאמר בליל שבת, מה אומר רש"י? מזמור זה על העתיד, וסופו מכתיע, כי כתוב בפסוק, כי בא לשפוט את הארץ, ובכל מקום שיר חדש על העתיד. אם ככה, הוא שואל שאלה מאוד יפה, מה כתוב כאן? ויתן בפי שיר חדש. מה אומר רש"י, מה זה שיר חדש? שירת הים, אז תחליט, זה שירת הים או שירה לעתיד, מה כתוב כאן? זו השאלה שהוא שואל. והתשובה שהוא עונה היא שירה נפלאה ביותר. אם אתה אומר שמוישה רבינו ודוד המלך זה אותו דבר, אם אתה אומר שהנשמה של דוד נמצאת במוישה, כי משה רבינו כלול מהכל, אז שמשה רבינו אמר אז ישיר משה ובני ישראל, מי היה איתו ביחד בשירה? דוד המלך. אז אם הוא היה איתו ביחד בשירה, אז ישיר משה, אז זה אותו דבר. אז זה לא כתוב אז שר משה, אז ישיר. זה לשון של העתיד. אז השיר הזה של דוד המלך, שיר חדש, מה אומר רש"י? שירת הים. מה זה קשור לשירת הים? גם בשירת הים נמצא דוד המלך. אם נמצא דוד המלך גם בשירת הים, תבין מה אתה אומר בברכת ברוך שאמר. מה אתה אומר? אתה אומר בפסוק, בשירי דוד עבדך, נעללך השם אלוקינו בשבחות ובזמירות. אז מצאת כאן חיבור לנושא הזה. עד כאן הדברים שיש לנו בסייעתא דשמיא. לאחר שלמדנו את זה, אני רוצה להיכנס לסוגיה הלכתית. בואו ננסה בעזרת השם לבאר אותה, ומכאן נגיע לדבר נפלא בהפטרת פרשת השבוע והפרשה. יש ספר שנקרא בשם נימוקי אור החיים. מחבר הספר הוא אדמו ממונקאץ', כמדומני שבא למנחת אלעזר הוא מחבר הספר, אני חושב ככה, אני לא בטוח, הנימוקי יוסף, הנימוקי אור החיים, כך כתוב, זה חיבר אותו אדמו ממונקאץ'. טוב, מה השאלה שהוא נשאל? השאלה היא לאשכנזים בלבד. זה השאלה, למה לאשכנזים? שאל אותי, כך הוא כותב שם, שאל אותו אשכנזי אחד, מה השאלה שהוא שאל אותו? בני עדות ספרד קוראים השבת ותשר דבורה. כן? התימנים, אמרנו, מוסיפים עוד שתי פסוקים כדי להסביר למה ותשר דבורה. האשכנזים מאיפה מתחילים? ודבורה אישה נביאה, אשת לפידות. מה זה בכלל הפטרה? מה זה הפטרה? הפטרה זה דומה בדומה לפרשה. לוקחים משהו בהפטרה שדומה לפרשה, וזה אנחנו מפטירים. אתה לא יכול סתם לקרוא פסוקים מהפטרה, זה שיהיה דומה לפרשה. נו, מה דומה? ותשר דבורה, ברק בן אבינועם. אז ישיר משה, כך כותב הלבוש, שלכן קוראים את זה, מתאים מאוד, נפלא ביותר. רבותיי, שאל אותו יהודי אחד, מה קורה כאשר אדם עלה לתורה למפטיר,
וקרא רק את הפרק של דבורה, אישה נביאה אשת לפידות. קרא רק את זה, סיים את הקטע האחרון, את יבין מלך כנען, ובירך את ברכות ההפטרה, וזהו. ברוך אתה השם, מקדש השבת, ברוך השם, יפה מאוד, גמר את הברכות, סיים את הברכה של השבת, וזהו. באחד אומר לו, מה אמרת, מה אמרת שם? הוא אומר, גמרתי את יבין מלך כנען, הוא אומר, זהו. צריכים לגמור, ותשקוט הארץ 40 שנה, מה בו? מה עשית? וואו, מה עושים עכשיו? נו, מה עושים? מה עושים? טוב, הוא שאל אותו, האם צריך להוסיף את ותשר דבורה, הוא מספיק, ההפטרה הזאת. למה? אם אתה אומר מעין דמעין, מעין הפרשה כך צריכה להיות ההפטרה, יש לך כאן חיבורים. כמובן שבתשר דבורה זה הכי מתאים, אבל קראת הקרא, יצא ידי חובה או לא. השאלה הזאת זה לא ראשונה שנודעה פעם בהיסטוריה, מפיעה כבר במפרשים. מה קורה בשבת ראש חודש? שבת ראש חודש. מה קורה בשבת ראש חודש? עולים קוראים בתורה פרשה, ולמפטיר קוראים פסוקים שקשורים לראש חודש. שבת וראש חודש הוא בימים יום השבת, ואחרי זה את הראש חודש, זה הפסוקים שקוראים. ומה מפטירים? מה מפטירים? מה התורה של ראש חודש? השמיים כיסי והארץ אדום רגלי, יפה מאוד, זאת ההפטרה. בא בן אדם אחד, שיהיה בריא, הוא לא שם לב שזה ראש חודש, לא שם לב, מה לעשות? הוא אמר הלל, אמר יעלה ויבוא, היה קריאת התורה ארוך, הוא היה שקוע בעצמו, יופי ברוך השם, שקע ושחר שראש חודש, למרות שהוא עלה למפטיר, קרא ראש חודש, שחר, וקרא את הפטרה של פרשת השבוע. יצא ידי חובה? מה? יופי, יצא ידי חובה. יצא ידי חובה, קרא, כך נפסק, כך מביא השאר אפרים. יפה מאוד, יצא ידי חובה. הוא קורא אחר כך את ההפטרה של השמיים כיסי? אם הוא רוצה, פסוק ראשון, אחרון, אתה יכול לעשות. הוא קורא את זה, למה לא? לצאת, זה לא חובה. לצאת, אבל אתה רוצה לצאת, תקרא גם את זה. גמרת את הברכות, בבקשה, עכשיו תקרא את הפסוקים האלה. יפה מאוד. מצאנו את זה בשמיים כיסי, מצאנו את זה אותו דבר איפה? מצאנו אותו דבר, ויומר לו יונתן, מחר חודש. אותו דבר, יפה מאוד. שואל השואל את הרב, נימוקי אור החיים, מה קורה? בן אדם קרא רק את החלק של דבורה, אישה נביאה. אז מה צריך לעשות? האם צריך לקרוא גם את השירה ותשר דבורה או לא? הוא אומר שוודאי שכן. ודאי שכן, זה עיקר הפטרה בתשר דבורה. ההקדמה זה רק הקדמה להסביר על מה בתשר דבורה. אז אתה קורא את ההקדמה בלי לקרוא את העיקר, אז לא יצאת, אז ודאי שצריך לקרוא, לא צריך לברך עוד פעם, בירכת יצאת ידי חובה, יפה מאוד. בא הספר בדי השולחן ושואל שאלה מאוד יפה, מה קורה אם בן אדם קרא הפטרה אחרת לגמרי? הוא התבלבל. במקום לקרוא בתשר דבורה, הוא קרא השבת הפטרה של פרשת בו. או ארבעה אנשים מצורעים, פרשת מצורע. יצא ידי חובה? טוב, זה לא יכול לקרוא, לא אצל ספרדים ולא אצל תימנים, וגם לא אצל חלק מהאשכנזים. למה? כי קוראים את ההפטרה בקול. אז לא יכול להיות שאף אחד לא שמע שהוא קרא ארבע אנשים מצורעים. איפה זה יכול לקרוא? במקומות שקוראים בלחש. קוראים בלחש ואף אחד לא שומע. ורק הוא מסיים בסוף. ושקוט הארץ, לא משנה, זהו, אתה יודע שהוא ברוך השם, הוא נמצא במסלול. אתה יודע שהוא לא סטה מהמסלול. במקום שקוראים הפטרה בקול, אצל התימנים שיש קוראים ויש מתרגם וקורא פסוק, ויש אורך השם, אתה שומע, שם אתה לא יכול להתבלבל. ספרדים יש בה, מי שעולה בדרך כלל למפטיר, הוא גם קורא את הפסוקים, ככה אני חושב שזה המנהג שם. טוב, וקורא בקול, וכולם, אורך השם צריך להכין, מודיעים לו קודם, לא מפילים אותו, מודיעים לו קודם. טוב, אז קרה דבר כזה, שבן אדם פשוט דבדב בזה, פשוט יצא לו הפטרה אחרת לגמרי. הוא קרא את ההפטרה של פרשת תצווה, פרשת השבוע, ואתה בן אדם, אגת את בית ישראל, את הבית, ויקלמו מעוונותיהם. והוא גומר את ההפטרה, והכל בסדר גמור. הוא אומר לו, מה עשית פה? מה עשית? מביא הספר בדי השולחן, שאם הוא קרא הפטרה אחרת לגמרי, הוא צריך לחזור ולומר עוד פעם ברכות. עוד פעם ברכות. למה? כי ההפטרה צריכה להיות דומה. אם ההפטרה לא דומה, צריך לברך עוד פעם. למה? כי לא יצאת את חובת הפטרה. כך מביא הספר בדי השולחן, כך הוא רוצה לומר. רבותיי, שואל הספר נימוקי אור החיים, נשאלתי,
אחד קרא רק בדבורה אישה נביאה, אשת לפידות, ולא קרא ותשר דבורה, גמר. אז מישהו אומר, הלו, מה קרה לך? שכחת לומר ותשר דבורה. טוב, שאל אותו אם יצא ידי חובה, אמר לו, לא, צריך לומר ותשר דבורה, בלי ברכה, לומר את זה, יפה מאוד. עד כאן עניין ההלכתי, יפה מאוד. אני רוצה לשאול שאלה מאוד מאוד פשוטה, והשאלה היא פשוטה מאוד. רבותיי, לכאורה, יש בהקדמה של ההפטרה, של ותשר דבורה, יש יותר קשר מההפטרה של ותשר דבורה. ההקדמה של דבורה, אישה נביאה אשת לפידות, יש לנו יותר קשר לפרשה, מאשר יש לנו בחלק השני של ותשר דבורה. רוצים ראיה? בבקשה. כתוב בפסוק, וישקף השם על מחנה מצרים, ויהם את מחנה מצרים. בהפטרה מה כתוב? וים השם את סיסרא ואת כל הרכב ואת כל המחנה לפי חרב. אומר כבר בעל הטורים במקום על הפסוק הזה, אפשר לקרוא אותו בפנים. בואו נראה מה כותב בעל הטורים על הפסוק הזה, פרק י' ד', פסוק כ' ד'. כותב בעל הטורים, נקרא את הדברים בפנים. ויהי באשמור את הבוקר, וישקף השם אל מחנה מצרים, עמוד אש, וים את מחנה מצרים. כותב בעל הטורים, וים בית במסורה. הכה, ואידך בים את מחנה סיסרא. לומר, כמו שבכאן היה עמוד ענן יורד ומלכלך את הקרקע, כוונה עושה אותו לך, ועושה אותית, ועמוד תית ועמוד האש מרתיחו, והיו תלפי הסוסים מתמוטטים, כך היה בסיסרא. מה היה בסיסרא? יצא כוכב ממסילה, כך כתוב, יצאו כוכבים ממסילותם, ושרפו את השרשראות של הטנקים. נו, נפלא ביותר, מצאת המחנה משותף. מה כתוב כאן בפסוק? שלא נשאר עד אחד, כך כתוב בפסוק בפרשת השבוע שלנו. מה אומרת התורה? בפרק חפי אומרת התורה שרק מי נשאר, נשאר רק אחד נשאר, כך כתוב. כתוב לא נשאר עד אחד. אותו דבר כתוב בהפטרה, לא נשאר עד אחד. אתה מוצא חיבור שיש לך בין זה לזה, בין אחד לשני. חוץ מזה, אתה מוצא כמה וחיבורים. כל מה שקרה ל... סיסרא קרא גם לפרעה, כך כתוב בחז"ל, במדרש. למה? כי שניהם היו בעלי גאווה, וכתוב שבעלי גאווה נידונים באש, וגם הם נידונו באש, גם הם אותו דבר. פרעה נידון באש במכת ברד, ואחרי זה הקדוש ברוך הוא הביא את עמוד אש, כמו שאומר בעל הטורים, ששרף את הטלפיים של הסוסים, וחוץ מזה גם סיסרא נידון באש, יצא כוכבים ממסילותם ושרפה אותם. חוץ מזה מופיעים הרבה חיבורים שמביא הבר מוישה מאוז'רו בספר שופטים, שהוא מביא בין שניהם, כך כתוב. אז אם ככה מצאנו חז"ל במדרש עצמו, מצאו פסוק שמופיע בספר משלי, וחציו נתנו אותו על, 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 על פרוי, וחציו נתנו אותו על סיסרא. איפה הפסוק? מופיע הפסוק בספר משלי, בפרק חבד. אומר הפסוק, והיית כשוכב בלב ים, וכשוכב בראש חיבל. מי זה והיית שוכב בלב ים? זה פרעה שטבע בלב ים, כמו שנאמר, כפו תאומות בלב ים, ואומר וניער פרעה וחילו בים סוף. מה פרעה? היכה הקדוש ברוך הוא 10 מכות כנגד 10 דברים שגזר על ישראל, ולבסוף זרק אותו לתוך הים כנגד כל הבן הילוד. היורת השליחו, כך יעשה הקדוש ברוך הוא לכל האומות שעושים צרות לישראל. אומן, כך כתוב כאן. הקדוש ברוך הוא יעשה לכולם צרות. וכשוכו בראש חיבל מזה, אומר הפוסוק במשנה כ"ג ג', מה זה? זה סיסרא. מה כתיב? הוא לחץ את בני ישראל בחוזקה 20 שנה, מה היה בסופו? לפי שהיה מחרפם ומגדפם בנחיצה, לכן מת מיתה גדופה. במה הוא מת? כתוב כי ביד אישה ימכור השם את סיסרא. מי הרגה אותו? הרגה אותו יעל. כתוב בפסוק, שאין לך ביזיון יותר גדול למצביא, כאשר אישה הורגת אותו. זה הדבר הכי מבוזה שיש. למה? כיוון שאתה אומר, מה, זה הפופאי הגדול הזה, אשתו, האישה הרגה אותו? זה בזה בזיונות. מה הראיה? יש גמרא. מביאים רז"ל שם במדרש, מביאים ראיה. כתוב בגמרא בתומין, מביאה הגמרא, שהיה אחד שהיה בריון גדול, אתם יודעים איך קראו לו, אלכסנדר מוקדון. אלכסנדר מוקדון הלך לכבוש עיר שכולה נשים, אולי מה? מה באת פה? לא הבנתי. אתה תנצח אותנו. מה, הגדולה שלך ניצחת אנשים, מזה אתה תתגאר. ואם אנחנו נצליח להרוג אותך, איך אומרים?
ביזה ביזיונות, עדיף תלך הביתה. הלך הביתה. פשוט הלך הביתה מהביזיונות, אמרו, האנשים הם ניצחו אותי, שמע, אמרו דברים נכוחים. אותו דבר מופיע בספר שופטים כמדומני פרק ת', היה ממלך אחד, קראו לו אבימלך, ושם הוא היה באמצע מלחמה, ואשתה אחת לקחה פלח רכב והזריקה אותו על הראש שלו, זרקה לו את האבן מהמטחנה של הבשר, מהמטחנה של, של הזה, הרחיים. לקח וזרק לו בראש, והוא חטף זפת בראש, הוא הרגיש שהוא הולך למות. הוא אומר לנער שלו שהולך איתו, מה אמר לו? אמר לנושא כליו, שלוף חרבך ומוטטני. בבקשה, קח את החרב, תכניס דוך עם דוך לצד השני. למה? פן יאמרו לי, אישה הרגה הוא. אם יגידו שאישה הרגה אותי, איך אומרים, מה יכתבו על המצלמה? מה? איזה פדיחה. תעשה טובה, זרוק בבקשה את החרב פנימה. והתקראו נערו בימות. אז מה? כמו שמצאנו כאן, שהוא חירף וגידף מערכות, אז הקדוש ברוך הוא ביזה אותו, גם פרעה עשה משהו, הקדוש ברוך הוא שילנו, מידה כנגד מידה. אז אתה מוצא מה? אחד משלים את השני בסייעתא דשמיא. רבותיי, מצאנו הרבה חיבורים שישנם בין הקדמה לפרשה לבין הפרשה, לא צריך את ותשר דבורה. כך שואל הספר מה שהיה, אני לא מבין מה החיבור שיש לנו כאן, כך הוא שואל. רבותיי, בואו נראה שזה הרבה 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 יותר עמוק. רבותיי, כתוב בגמרא במסכת פסחים, רש"י מביא שורה ממנה בפרשת השבוע. כותב רש"י, וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים. מה זה וירא ישראל מצרים מת על שפת הים? אומר רש"י, שבהתחלה הים כדוע לכולם, כמו אבן, כמו עופרת, כמו קש, עלה, ירד, כל אחד קיבל את העונש. אומרת הגמרא במסכת פסחים קי"ח, הפסוק באמת השם לעולם, מי אמר אותו? דגים שבים. דגים שבים, למרות שזה לא השיר שלהם בפרקי שירה, אבל הם אמרו, אמת השם לעולם, נפלא ביותר. מה הם אמרו, אמת השם לעולם? בשעה שהמצרים היו במים, אחד עולה, אחד יורד, ועם ישראל מסתכלים, נמצאים בגדה השנייה, אומר, הנה, תראה, מוחמד, תראה אותו. עולה, יורד, הנה פרוק, תראה, עולה. המצרים, המבסוטים, ברוך השם, הנה, יופי. פתאום אחד מהחברים שם אומר, תשמעו, המצרים, אל תראה אותם כזה טמבלים. אתה ראית בח'אן יונס. יש למטה כבישים 600 קילומטר, נכון? הם כבר בנו אז מנהרה מתחת לים סוף, עברנו, עוד מעט, יצא מאיזה פיר, כל המצרים יהרגו אותנו. מה אתה קופץ, אומר? מלמטה יבוא. עם ישראל נכנס לחרדות. חרדות אומר, מה? מאיפה? מאיפה הפיר? כל אחד נכנס, איפה אתה יוצא? נו, מה עושים? כולם נכנסו ללחץ, ובאו למוישה רבינו. אמר מוישה רבינו, רבנו שלם, תשמע, זה, צריך לטפל בזה, מה? אומר הקדוש ברוך הוא לשרוי של ים, בבקשה תזרוק את כל ה-600 גופות החוצה. זה רק החוצה. אומר שרוי של ים, רבנו שלם, מה? לצאת החוצה? עכשיו? ברוך השם, יש אוכל לדגים! 600 מצרים דובונים, ברוך השם יש אוכל למצרים, הם עם הסוסים, יש אוכל עכשיו לכמה חודשים, אין לך מושג איזה שמחה יש פה בדגי ידה. מבסוטים יש אוכל גם לקרישים וגם לדולפינים וגם לזה, ברוך השם אוכל. מה, אתה לוקח לנו את הקרישים? מה אתה עושה? אומר רבנו שלם, אל תדאג, אני אפצה אתכם, אל תדאג, אפצה אתכם, אתן לכם פי 1.5. יפה מאוד. מה עשו? הים פלט אותם החוצה. וירא ישראל את מצרים מת, בים שהם יצאו הם היו חיים, וכל אחד הכיר את המוחמד שלו, אומר, זה המוחמד הזה, זה, הכניס לי מכות רצח עם הבוטה, אומר, זה הרגל של הערבי הזה, לקח את הילד שלי, דרך לו על הראש, מה הם עשו? אומר המדרש של קוד שימוני, כל אחד הביא את הכלב שלו, את הכלב שלו, לא היה להם כאלה קטנים, הפינצ'רים שהולכים עם מניבות ובגדים של בגיר, דבר אתכם, אלה האמסטאפ, הרוטוויילר, אלה ה-D9 הגדולים האלה. אמר לו, אמסטאפ, בוא, קח אותו, תעקור לו את היד. קח את היד. בוא הנה, הרוטוויילר, קח את הרגל, פועה, ברוך השם. ככה לקחו וככה עקרו להם, ובזה בא להם מנוחה שלא יקפצו עליהם עוד פעם. רבותיי, אני לא נכנס לזה. כתוב במדרש שאחרי שאכלו את כולם וכולם מתו, רצה היבשה, אמרה לים, זהו. מעביר לך בחזרה, הם כולם מתים, עכשיו אני מחזיר אותך לדגים. אמר הים, אדוני, אני לא מקבל חלקי חילוף. או אתה מביא אותם שלמים,
או אין שמים, אני לא מקבל חצאים, הכל מלא, אם לא, תרק בחזרה. קיצר ויכוח בין הים ליבשה, הוא לא קיבל את הסחורה בחזרה. טוב, כעשו, נאלצו לקבור אותם. תרגומיונוס, הם מאוד נעסוק בזה פעם בלי נדר. טוב, מה שנוגע אלינו, 600 דגים, 600 בני אדם, נזרקו החוצה. יפה מאוד. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג. אני אפצה אותך, תקבל 900 בעזרת השם. אומר לו, ישראל של ים, ריבונו של עולם, מי ערב לי? מה? אני יכול לצבוע ממך? מי ערב? אמר, אל תדאג, קישון ערב. הקישון ערב. הנה הוא, ברוך השם, הגיעו לקישון, נקרא בעזרת השם, בהקדמה, מה קרה? הגיעו 900 רכבי ברזל, 900 טנקים. עם תאגים, נסו. טנקים, 900 טנקים. אז לא היה RPG, מה היה? הקדוש ברוך הוא הוציא כוכבים ממסילותם, בישל את הטנק, הברזל, איך אומרים? ניתח, לא? ניתח? הברזל ניתח? ואנשים התחילו לבור. בערו כולם, יצאו קפיצות כל 900 מהטנקים. איפה הם הלכו? לקישון. כדי ככה, מה שנקרא, לתפוס מה שנקרא, קצת בריזה של מים, כדי לצנן את עצמם. אומר הקדוש ברוך הוא לקישון, תפוס אותם, כולם, כולם, וזרוק אותם לים. למה? הבטחתי לדגים, אה? הבטחתי לדגים שאני אתן להם תשלום, 900 אנשים, סחב אותם עד הים. כשהים קיבל, הדגים קיבלו את, את המתים, פתחו ואמרו, ומת השם לעולם. הקדוש ברוך הוא אמר שהוא יחזיר, הוא פורא את החוב. אומרים המפרשים, שזה אחד הפירוש שאמרה דבורה. ותשר דבורה וברק בן אבינועם ביום ההוא לאמור, בפרוע פרעות בישראל. מה בפרוע פרעות בישראל? הקדוש ברוך הוא פרה את ההלוואה שלו. לקח הלוואה של 600 גופות מהדגים, והחזיר להם 900. מותר להחזיר 900 על 600, נעסוק בזה פעם אחרת. בכל אופן, זה מה שכתוב כאן בדברי רבותינו, בסייעתא דשמיא. רבותיי, אם אלה הדברים, לא רק שזה דומה בדומה. ההקדמה שאומרים אחינו האשכנזים, זה לא דומה לדומה. זה בדיוק אותו דבר. למה? כי בקריאת ים סוף מה היה? קריאת ים סוף, לקחו להם 600 גופות, הבטיח להם שיחזיר להם 900. איפה 900 האלה? יוצא שמה? 900 זה נמצא כאן בסיסרא, זה מה שכתוב. הוא לקח 900 רכבי ברזל. אז איפה זה נמצא? בהקדמה לשירת דבורה. אם זה נמצא בהקדמה לשירת דבורה, אז זה בעצם התשלום, זה בפרוע הפרעות, כאן הוא פרה את ההלוואה. אז זה לא רק דומה בדומה, זה פשוט אותו דבר. זה מה שכתוב כאן. אם ככה בסייעתא דשמיא, נוכל להבין שהשאלה שלנו היא לגמרי אחרת. מה השאלה? אם ככה בוא נשאל שאלה. למה בכלל קוראים את שירת דבורה? מה צריכים לקרוא? מה צריכים לקרוא? את ההקדמה. עכשיו עד רתוכת לקוש יבו, את הקוש של הדוכת יבו, נראה מה קורה כאן. מה שאלנו בהתחלה? מה שישאל נימוקי אור החיים? אחד שקרא רק את ההקדמה, אם יצא ידי חובה או לא. מה הוא אומר? הוא אומר לא. צריך לקרוא ואתה של דבורה. אם אתה אומר שאת 900 רכבי ברזל, זה השלמה למה? לקריאת ים סוף. אם זה השלמה לקריאת ים סוף, אז זה ודאי שזה דומה, לא רק דומה בדומה. זה השלמה שלו. כאן לקחת 600 דגים ו-600 בני אדם, וכאן אתה מחזיר 900. אז זה ודאי שאחד דומה לשני. לא מובן מה הולך כאן, מה מונח כאן, למה בכלל צריכים לקרוא את ותשר דבורה. טוב, אני רוצה בעזרת השם לעמוד על תירוץ, והתירוץ שאני אומר לכם, בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, קשור למה? קשור לדבר אחר לגמרי. מה שאני אומר, זה דברים שקשורים לעולם הקבלה. אני אומר את הדברים בעזרת השם ממש בקצרה. הרעיון שלקחתי מופיע בספר מגלה עמוקות, פרשת ואתחנן, אופן פי זין, מופיע גם בחידור, מופיע גם בילקוט הראובני, כולם הולכים בכיוון אחד, ואני רוצה בעזרת השם לבאר את הדברים, עד כמה שידנו משגת. רבותיי, שימו לב. בשעה שמשה רבינו עושה דרכו למצרים, הוא עושה דרכו למצרים, משה רבינו היה לו ספק, נולד לו גרשום, הוא לא ידע מה לעשות. קדוש ברוך אמר ללכת למצרים, מצד שני הוא צריך למול את הבן שלו ביום השמיני. מה הוא עושה? יחכה כאן עד היום השמיני, אחרי זה אסור ללכת, כי תינוק אסור ללכת 3 ימים, סכנת נפשות. אז מה? זאת אומרת שהציווי יהיה בעוד 10 ימים, קדוש ברוך אמר ללכת. לא נלך, קדוש ברוך אמר ללכת, נלך, סכנה לתינוק. מה עושים? החליטו, יוצאים לדרך, ואז מה? יוצאים לדרך, ואיפה הולכים? הולכים עד המלון,
נמול אותו, ומשם נתקדם. חמישה ימים אפשר ללכת, הולכים. מגיעים במלון, מה כתוב בתורה? מגיעים למלון, התעסק משה רבינו, במה? במלון תחילה. מה קרה? בא מלאך ומה עשה? מה מלאך? ובלה את משה רבינו, בלה את משה רבינו, אז הבינה מה קרה, לקחה את התינוק, אז אמרה חתן דמים למולות, ומלא אותו, יפה מאוד. מלו ועושים את דרכם לכיוון ממדיין לכיוון מצרים. מגיעים למצרים, מחכה לו אהרון הכהן, למה? כי הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך לקראת אחיך, תלך בבקשה לקראת משה רבינו, ואהרון הולך ביחד לקראת משה רבינו. הוא הולך לקראת משה רבינו, ואז מה קורה? הוא פוגש את משה רבינו ביחד עם ציפורה, אשתו. מה כתוב? אומר הפסוק, ויאמר השם אל אהרון, לך לקראת משה המדברה, וילך ויפגשהו בהר אלוקים, וישק לו. נפלא ביותר. פוגש אהרון הכהן, פוגש את משה רבינו, ורואה איתו אישה ושתי ילדים. שואל אותו אהרון, מה זה? מי זה? אומר, זאת אשתי, וזה הילדים שלי. מה הוא שואל אותו? למה הבאת אותם? בשביל מה הבאת אותם? אתה הולך עכשיו להכניס אותם ממצרים? על ראשונים אנו מסתרים, עכשיו אתה מוסיף אותם עוד. לא כך מובן מה רצה אהרון, הרי לא היה שיעבוד. שבט לוי לא היה בשיעבוד, אישה של שבט לוי, לא שייכת לשיעבוד. בכל אופן אמר, מה יש לחפש פה? לקחה ציפורה וחזרה חזרה הביתה, לאיתו. נקרא בפרשת שבוע הבא, מה נקרא? אומרת התורה פרשת שבוע הבא, וישמע יתרו כהן מדיין, חותן משה. מה שמע? שמע קריאת ים סוף. חמת המלאק. מה הוא שמע? קריאת ים סוף. זאת אומרת שיתרו לא היה בקריאת ים סוף. יתרו לא היה במלחמת המלאק. יש ספק אם הוא היה במעמד הר סיני, או לא היה במעמד הר סיני. אם יתרו לפני מעמד הר סיני בא, או אחרי מעמד הר סיני בא. אז זה ודאי שבקריאת ים סוף הוא לא היה. מגיעים ציפורה ביחד עם משה, למאן דאמר לפני מתן תורה בא, אף על פי כן שלח אותו משה רבינו הביתה את יתרו. למה הוא שלח אותו הביתה? מסיבה פשוטה, הקדוש ברוך הוא אמר, ובשמחתו, לא יתערב זר, אתה לא יכול להיות כאן, תלך הביתה. ציפורה הגיעה, כותב הספר מסילות בנביאים, בשם הרמה מפנו, ועוד ראיתי זה בילקוס הראובני, החידו, כולם אומרים אותו דבר. באה ציפורה לקדוש ברוך הוא ואמרה, ריבונו של עולם, חזרתי הביתה בהוראה של אהרון הכהן, הוא אמר לי לחזור הביתה. לא ראיתי קריאת ים סוף, ולא ראיתי שירת הים, ואני רוצה לשיר. גם אני רוצה לשיר. אז ישיר משה בעלי הוציא אותה ממצרים, ואני רוצה לשיר. ציפורה ביקשה לשיר, והקדוש אמר, אני אתן לך לשיר. מתי אני אתן לך לשיר? את תזרי בחזרה בתור דבורה, ואת תשירי. את תשירי. דבורה, אומר כל המקובלים, רמה מפנו, זוהי ציפורה, חזרה בחזרה. מי זה ברק בן אבינועם? מי זה? אומר המגלה עמוקות, פרשת ואתחנן, אופן פייזיים. רבותיי, שימו לב. למגלה עמוקות, על פרשת ואתחנן יש 252 פירושים על המילה אברנה. בפרק פייזיים, אומר המגלה עמוקות, תדע לך, שמוישה רבינו ביקש לעבור לעבר הירדן, לעבור את הירדן לארץ ישראל, כדי לראות את מפלת סיסרא. אברנה, אומר המגלה עמוקות, מה זה אברנה? מלשון ערבות. בתוך המילה אברנה תמצא את המילה ערב. אמר מוישה רבינו, אני הייתי בשעה שעם ישראל פחד, ואמרתי לך ריבונו של עולם שהם פוחדים מזה שהמצרים יצאו החוצה. מה עשית? הורדת לשרו של ים, שפלות את הגופות. נתת לו ערבון שאתה נותן לו 900. אני הייתי בעסקה. אני רוצה לראות את התשלום. אברנה ואראה מה רוצה לראות? את תשלום הערבות שהקדוש ברוך הוא התחייב להחזיר. אני רוצה לראות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כדי לראות אתה לא צריך לחזור. אני אקח ניצוץ ממך ואני אחזיר את הניצוץ, לא אתה בעצמך. מי זה הניצוץ? ברק בן אבינועם. חז"ל, בתנא דבליהו שואלים, מה זה השם הזה ברק? אומרים חז"ל, שלוש שמות היו לו. השם שקראו לו בברית לא קראו לו ברק. איך קראו לו? מיכאל. בברית קראו לו מיכאל. זה השם שלו. מיכאל השם שלו. אז מה זה ברק?
לפי שקיבל ברק ממשה רבנו. הוא קיבל ליצות ממשה רבנו, בשעה ברק. אז מי זה ברק בן אבינועם? זה משה רבנו שנקרא אבינועם. לא נקרא משה רבנו אבינועם? אומר המגלה עמוקות, כי הוא חיבר את המזמור, ואינועם השם אלוקינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננה, הוא יושב בסתר עליון. מי אמר? זה המזמור הראשון שאמר מוישה. תפילו למוישה איש האלוקים! מה הוא אמר? ואינועם השם עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו. היות והוא אמר, ואינועם, לכן הוא נקרא ברק בן אבינועם. זה מה שכתוב. מה כתוב אחר כך? יושב בסתר עליון, שישב בסתר עליון בצל שדה התלונן. כמה זה בצל? צל זה 120, שהיה במרום, 3 פעמים 40, זו המידה שלו. אם ככה רבותיי למדנו מכאן, שהיסוד הזה מלמד אותנו שמוישה רבינו הוא ברק בן אבינועם. מי זו דבורה? ציפורה. ותשר דבורה וברק בן אבינועם זה משה רבינו ביחד עם אשתו, הם אלה ששרו, יפה מאוד. אומר המגלה עמוקות פרשת בוי, ופרוי נתגלגל בסיסרא, לא נשאר עד אחד, כך כתוב. הפרוי הזה עד אחד התגלגל בתוך סיסרא, וכן כתוב למען שיטי אותותיי, למד שין א' בגימטריה 331, בגימטריה סיסרא 331. אומר המגלה עמוקות פרוי וסיסרו, יפה מאוד. אם ככה רבותיי למדנו, שסיסרא מהווה את ההמשך של פרעה, זו אותו יחידה, וממשיך אותו. אומר הספר, קהילת יעקב, הוא אומר, בוא תראה דבר נפלא. ויצעקו בני ישראל אל השם. למה? כי 900 רכבי ברזל, הוא לחץ את ישראל בחוזקה 20 שנה. מה כתוב? ויצעקו בני ישראל אל השם. למה? כי סיסרא לחץ את ישראל בחוזקה, וחירב וגידף. אומר הקהילות יעקב, כי היות שפרעה לא נשתעבד בהם כי אם 210 שנים, ועדיין היו חסרים לתשלום 400, לכן מה? לכן הגיע סיסרא, שהיה ניצוץ ממשה רבינו, ולחץ אותם בחוזקה. מאיפה רצה? זה כתוב בפסוק, שהוא לחץ אותם בחוזקה. מה אנחנו אומרים? ואמר את עמלנו ואת לחצנו, זה לחצו, היינו סיסרא, היינו פרעה. אומר המגלה עמוקות, תוכל להבין דבר נפלא, שמוישה רבינו ביקש מהקדוש ברוך הוא, הבטחת לדגים שבים, שאתה תיתן להם כפול, אני רוצה לראות את זה, הברנה, לשון ערבות. אומר לה, הקדוש ברוך הוא, רב לך, אתה לא צריך בשביל זה להיכנס, ניצוץ שבך, שהוא ברק בן אבינועם, הוא יראה את העניין הזה, ונקרא שמו אבינועם, לפי שענה עניו מכל הנביאים, וחוץ מזה חיבר את הפיוט, ואינועם השם אלוקינו עלינו, עד כאן הדברים שאומר המגלה עמוקות. אם ככה רבותיי, למדנו דבר נפלא. מוישה רבינו שעמד מול מי? מול פרוי. הוא מוישה רבינו שבא לעמוד מול סיסרא. מי עמד בראש המערכה? ברק בן אבינועם. מי זה ברק בן אבינועם? מי? זה מוישה רבינו, זה מה שכתוב כאן. אם ככה בסייעתא דשמיא, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, בא מגלה עמוקות ואומר לנו, אומר הרמה מפנו, ציפורה. הצטערה שלא זכתה להיות בשירת הים, לכן מה? היא זכתה להיות כאן בשירת הים, וראתה מעין למעין, וגם את התשלום ששילם הקדוש ברוך הוא לדגים, במקום 600 היה 900, אז היא פרצה בשירה ואמרה בפרוע פרעות. בפרוע פרעות אומרים חז"ל, קנתה ציפורה, תודה רבה לקדוש ברוך הוא. למה זכיתי לבוא עוד פעם ולשיר שירה? אתה יודע למה? בגלל דבר אחד. זכיתי לומר שירה, בגלל שעשיתי לבן שלי מילה ופריאה, היות והיא קרתה צור במעלה את הבן שלה, לכן בפרוע הפרעות שהיא עשתה פריאה למילה של גרשום, לכן הקדוש ברוך הוא נתן לה אפשרות לעמוד ולעמוד בשירה הזאת, זה ותשר דבורה. עד כאן בקצרה ליקוט מדברי רבותינו בסייעתא דשמיא על הקשר בין הפרשה לבין ההפטרה. עם אלה הדברים אני רוצה ברשותכם קצת לדבר על ענייניה, ענייני היום, אומר דבר אשר על ליבי, כדי להבין למה אני חותר להגיע, צריך ללמוד פסוק בשירה של דבורה. חז"ל הקדושים מפליגים מאוד בכוחו של סיסרא. תפתחו ילקו שימוני בספר שופטים ותקראו מה כתוב על סיסרא. סיסרא אדם ענק ממדים,
אין לנו מושג בגודל שלכם, עוד מלך הבשן, לא יודע. ענק ממדים. גיבור בכוחו, לאין שיעור ואין תכלית. אומרים חזל, לא הייתה מלחמה שלקחה לו יותר משש שעות. יצא למלחמה, חזר אחרי שש שעות, קיבל דגל לבן. שש שעות, נגמרה המלחמה. יצא בשמונה, בשתיים הוא חזר עם דגל. זהו, דגל לבן, נכנעו. למה? לפי שהיה מראים בקולו, היה נותן צעקה והחומה נופלת. הא! ואין חומה. זהו. נו, נפלה החומה, לא צריך RPG, לא צריך אפאצ'י, כל דבר עושה, הא! ונופל החומה. נפלה החומה, נו, מה תעשה? נותן מיד לחיילים להיכנס, וגם צועק על החיילים, הם כולם מקבלים דום לב כאן למקום. אומרים חזל, היה רואה חיה ביער, רוצה לתפוס אותה, רואה רע, צבי, רוצה לתפוס אותה, רוצה לחד, הא! והצבי אומר, הלו, אירוע מוחי, זהו. נגמר על המקום, לא סז. סיסרה, אומרים חזל במדרש, לא אני, מדרש. היה יורד לטבול בקישון, היה לו זקן בגודל של רשת של דייגים. למה כזה גדול? היה מעלה בזקנו מאכל דגים. בורי, נילוס, צלמון, ברקוביץ', כולם ביחד. אלא את כולם בתוכו. מאכל כמה דקים, לא היה לו אישה שדבשה לו, מי בשלה לו? אמא שלו. הוא היה רווק, זקן, ברוך השם, יפה מאוד. הכוח שלו, כוח אימתני, הוא יוצא למלחמה בבוקר, שואלת אותו אמא שלו, סיסרא לי, מתי אתה חוזר? אמא, בעזרת השם, בלי נדר, שש שעות. ואני אולי קצת יהיה איחור, כי זה יהודים, יש להם קשר עם הקדוש ברוך הוא, אולי ייקח קצת יותר זמן. בבקשה, אולי ייקח יותר זמן. רבותיי, מגיע שתיים בצהריים, גברת סיסרא, אמא של סיסרא, להכינה לו אוכל צהריים. שמה לו שניצלונים קטנים עם צ'יפסים, לפונים 18-20, שיהיה לו ברוך השם, לאכול כיאה למצביא גדול, שאוכל אוכל בריא, ברוך השם. נותנת לו לך, מכינה לו אוכל, שתיים וחצי, שלוש, הוא לא חוזר. בעד החלון נשקפה, ותיאבב עם סיסרא. בעד החלון נשקפה, והאימא של סיסרא מתחילה לייבב. איפה? איפה הבן שלי? מה היא שואלת? איפה הבן שלי? כך היא שואלת, גברת סיסרא. האימא של סיסרא לא מוצאת אותו. בעד החלון נשקפה, ותיאבב עם סיסרא. מדוע בושש רכבו לבוא? מדוע איחרו פעמי מרכבותיו? שמעתם? מה קרה? שש, בחיים הוא לא איחר. נלחם דרך רוסיה, חזר אחרי שש שעות. צ'או מיקופינג, שש שעות. זה שש שעות, כולם שש שעות דגל לבן. ישראל? מה זה? זה קקמייקה, מה זה ישראל? הוא נלחם נגד מעצמות? מה קרה? עשרות שלה נחמו אותו, אמרו, הוא מתעכב, בטח יש הרבה שלל, אולי הוא מתעלל בגופות, אולי... זה מה שידרמו אותה. אומרים חזל! ותיאבב עם סיסרא, כמה היא מבוטי בבא? 100. אורוך, ראש השונה. הגמרא לא יודעת מה זה יבבה. יום תואה יהיה לכם, שואלת הגמרא, לא יודעת מה זה יבבה. זה גינוחי גונח, או אילו ליאלי, לא יודע מה זה. האם הנחה של חולה, איך חולה נהנה? קשה לו, זה שברים, או זה תרועה? תרועה, יפה מאוד. מה אנחנו לא יודעים, אז מה עושים? גם שברים וגם תרועה. 100 קולות! כנגד האימא של סיסרא. האימא של סיסרא. היא בכתה 100 קולות, לכן אנחנו עושים 100 קולות. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, היה אכפת לכם שהיא תמשיך להיעלל עד היום? מה אכפת לי שהם יעלל את האימא של סיסרא? מה זה מעניין אותי, האימא של סיסרא? מצידי היא יכולה עד עכשיו להמשיך להיעלל. מה, לא הבנתי. היא בכתה 100 יללות, אז מה? לכן תוקעים 100 קולות. בתקיעת שופר, השנה לא היה ביום א' דראש השנה. לא היה שופר. ביום ב' היה. 100 קולות, אתה יודע למה? 100 קולות. האמא של סיסרא, מה אכפת לי אמא של סיסרא? מצידי יכולה לייבב עד מחרתיים. מה זה מה אכפת לי מה היא מייללת? רבותיי, הרב אליושיב זצ"ל, מרן הרב אליושיב בספר דברי הגודל שלו, כותב דובר נוירו. אתה יודע למה? כי אין אדם בטוח בעולם כמו סיסרא. האדם הכי בטוח שהיה בעולם זה סיסרא. הוא הכי בטוח.
הא! כולם בורחים. הוא אמר שהוא בא בצהריים, בחיים לא איחר. פתאום ברגע אחד הכל נגמר, מה קרה? יעל הכניסה אותו לאוהל, שמה לו יתד על הראש, הורידה לו את הראש. הביאה לאמא, אמר, בבקשה, הנה הוא. איי, איי, שישרה! מה קרה, שישרה? איפה נפלת? פתאום אתה רואה שהדבר הבטוח בעולם שקוראים לו סיסרא, מה קרה? ברגע אחד נגמר. אומר הרב אלישיב, אתה הולך לתקוע בשופר, שלא תחשוב שאכלת אתמול גזר, ואתה אמרת, תגזור עלינו גזרות טובות, אכלת רימונים, חצי ארגז, שירבו זכויותינו כרימון, מה שנשאר לך אכלת אתמול בערב. מה אתה חושב, יהיה לך זכויות? אכלת תפוח בדבש, תגזור עלינו שנה טובה, מה אתה בטוח, מה יהיה? ישבנו בליל הסדר, אכלת דבש! הראת בליל ראש השנה, אכלת דבש! שיש שנה טובה ומתוקה. כמה שנה טובה ומתוקה יש לנו בשנה הזאת? מי בטוח? מי יודע מה יהיה? מי יודע מה יהיה בראש השנה? תראה האדם הכי בטוח בעולם, גיבור, כל הבדיקות טעם שלו באמצע. הכל בסדר, אוכל רק גזר, עושה ג'וגינג, הכל בסדר, בריא כמו שור. באה אישה אחת, הורידה לו את הראש, בזה בזיונות. אומר הרב אלישיב בערב ראש, בערב, ביום ראש השנה, תתקע 100 קולות, שלא תחשוב שאתה בטוח במשהו. אתה לא בטוח בשום דבר. פתאום לא מגיע הילד הביתה. הילד לא מתקשר כבר שבוע. אין קשר איתו. הוא נמצא במערכה, פתאום טלפון. מדוע איחרו? פתאום אתה שואל, מה קרה? זה סיסרא. היי רבותיי, כמה יבבות יבבו השבוע אמהות. כמה דמעות נשפכו השבוע. ביום אחד 21 חיילים, 21 חיילים ביום אחד. יום לפני זה 3 קצינים, 24 אנשים בשבוע אחד. כמה דם נשפך. כמה יבבות יבבה שרה ודבורה וציפורה וחנה ואילנה ומה שאתה רוצה. כמה היללו? כמה היללו אלמנות? וכמה יתומים? וכמה אבות? וכמה אמאות? וכמה אחים? וכמה אחיות? 100 יבבות. אלפי יבבות. חז"ל הקדושים סופרים כמה דמעות הוריד עשיו. כמה הוריד עשיו? 2.25. ותשכמו בדמעות שליש, אומרים חז"ל, 3 לא נאמר, אלא כמה? שליש! כמה זה שליש? 2 נפלו ואחת נשארה תקועה. אז הקדוש ברוך הוא סופר לא רק מה שנופל, אלא מה? גם מה שתקוע בפנים. כמה דמעות נשפכו השבוע? כמה? ריבון הדקול, אלמה, אתה יכול להמשיך את שגרת היום? אתה יכול להגיד, אני ממשיך הלאה? מה זה? מה תגיד? מה אני יכול לעשות? שאל אותי מישהו השבוע, תגיד הרב, עד 4 חודשים, אנחנו כבר התרגלנו. מה לעשות? זה מלחמה. אז מה, התרגלת למלחמה? למלחמה אפשר להתרגל? שאלתי אותו שאלה פשוטה, תגיד, אדם שיש לו חולה בתוך הבית, יש לו חולה, ילד חולה, אישה חולה, הוא חולה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכולם בריאות איתנה. מישהו חולה בבית? אתה אומר, שמע, נכנסנו לשגרה, התרגלנו לחולי. מה תגיד, אתה בסדר אתה? מישהו מתרגל לחולי של ילד? מישהו מתרגל לחולי של אישה? מישהו מתרגל לחולי של עצמו? בכל תפילה הוא צועק, הוא לא מניח לרגע אחד. מה אתה יכול להניח? אלא מה? אנחנו מתפללים, כבר נכנסנו בשגרה. שגרה, זה נכנס חלק מהשגרה, אנחנו אומרים, אבינו מלכנו ושיר המעלות. תשמע, אם אתה אומר, אבינו מלכנו 10 ימים, אז נכנס לך לשגרה של 10 ימים בין ראש שנה ליום כיפור. זה חלק מהעניין. אם אתה תגיד את זה שנה שלמה, אז יישאר אותו דבר. רבותיי, אחד הבעיות של התפילה, התפילה, לא שהתפילה היא בעיה, אחד הבעיות בהתרגשות בתפילה, כי הגמרא אומרת במסכת ברכות דבר ועמוד ב', קרום זולות לבני אדם, אלו דברים שעומדים ברומו של עולם, ובני אדם מזלזלים בהם. קרום זולות לבני אדם. זה דברים שעומדים ברומו של עולם ובני אדם מזלזלים בהם.
אומר רש"י תפילה. למה? כי כשאתה לומד תורה, כל יום יש לך חדש. היום בו בקמא כזה, מחר בו בקמא כזה, פעם זה מהרש"א, פעם זה מהרש"ל, פעם זה מוקי יוסף, פעם פני יהושע. אתה מדבר, ברוך השם, כל יום סוגיה חדשה, מתחדש, כמו רבי קידושין, כל דבר אתה עושה, ברוך השם, סייעתא דשמיא. תפילה, כל יום אותו דבר. ראשון, שלישי, רביעי, שישי, אותו תפילה. אותו תפילה. שני וחמישי, או, יש קצת שינוי. והוא רך ומכפרו, ואני יש לך שם. תפילה, תחנון. כמה שמחה יש לנו שיש ברית. איזה מזל טוב, הלוואי כל יום. למה? פחות 10 דקות. פחות 10 דקות. רבותיי, מה, כל כך קשה התפילה? זה דבר כל כך קשה? תפילה זה חיבור לקדוש ברוך הוא, תפילה, הוא לבית התפלל כל אדם כל היום כולו. אנחנו יודעים מה זה תפילה? יציאת מצרים, רבותיי, יציאת מצרים, השבת. מה עושים עם ישראל צועקים? אומרים חז"ל, למשל למה הדבר דומה? משל למה הדבר דומה? יונתי בחגבי הסלע בסתר המדרגה, הרימי את פרייך, השמיעיני את קולך. אומרים חז"ל, משל למה הדבר דומה? יונה, שהייתה בורחת מן הנץ. הנץ מאחורה, המיונה רוצה לברוח, היא רואה שם הסלע, היא אומרת, או, אני אכנס שם. מגיע עד הסלע, מגיע לשם, פתאום נחש. בואי יונה, בואי יונה. לא אכלתם לך צהריים, בואי בואי. מה הוא עושה? הוא נמצא בסטנדביי. נץ מקדימה, נחש מאחורה, נץ מאחורה, נחש מקדימה. מה עושים? מה עושים? אין לה למה לעשות. הוא עושה ככה, מקשקשת. כך היו ישראל ביציאת מצרים, אומרים חז"ל. מצרים מאחור היה מקדימה, חיות מן הצדים. מה עושים? אומר הקדוש ברוך הוא, הריני את מראיך, השמיעיני את קולך, בבקשה, תראי לי בבקשה במה את משתפרת. תראי לי בבקשה, אל מי את מתפללת, תראי לי את התפילה שלך, תראי לי. זה הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו. רבותיי, אנחנו נמצאים באותו מצב של יציאת מצרים. החמאס מאחורה, החיזבאללה מקדימה. מה אתם חושבים, חיזבאללה זה משחק ילדים? כל כליה שלהם זה בול. טילים מדויקים, פעמיים על הר מירון. ישר בבסיס הצבאי שם למעלה. פעמיים! חיזבאללה זה לא משחק, לא שהחמאס פחות. השבוע בדיוק חשבתי. חמאס בחטא, חיזבאללה בחטא, חותים בחטא. למה הכל חטא? למה הכל חטא? קדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו משהו עם חטאים. קדוש ברוך הוא רוצה חטא. מה? מה הוא רוצה? לא יודע מה הוא רוצה. לא יודע. לא יודע מה הוא רוצה. שאלתי פעם את מרן הרב שטיימן, זכר צדיק וקדוש לברכה. הלכתי פעם להצפית במקום אחד שנפטרו כמה, שאלתי אותו על מה לדבר. הוא אומר, תדבר שכל אחד ישתפר במה שהוא צריך להשתפר. למה? סיבה פשוטה. כי אם אתה תגיד לזה על לשון הרע, הוא אומר, לשון הרע לא מדבר אליי כבר כמה אלפי שנים. תגיד לזה לשמור על העיניים, אגיד לך אני שומר גם על האוזניים. מה שתגיד לו זה, תגיד לו מה, תקבל את השבת, אני שעה לפני ושעה אחרי, גם רבנו תם ועוד שעתיים אחרי רבנו תם. ככה אני חוסך את הספונג'ה. ברוך השם, הוא שומר הכל, מה תגיד לו? תגיד לו זה, תחזק, תחזק, מה תגיד לו? אמר רב שיימן, משל למה הדבר דומה? אתה יודע משל למה הדבר דומה? משל לחייל שמחבל נכנס לבסיס צבאי. באים חיילים ואומרים למפקד, יש מחבל, אומר, איך להרוג אותו? אחד אומר, אני יש לי אקדח, הוא אומר, אני אדרוק עליו רימון. אחד אומר, אני אדרוק עליו RPG, אחד אומר, אני אביא אפאצ'י. כל אחד תוקע, אומר, מה אתם שואלים? תרגו אותו, מה אכפת לי איך? אמר רב שטיימן, יש צרה, כל אחד יסתכל במראה, יודע מה הבעיה שלו. אני לא צריך להגיד לכם מה יש. כל אחד יודע! אבל הקדוש ברוך הוא בשעה שמצרים מאחורה וים מקדימה. חמאס מאחורה וחיזבאללה מקדימה. וחותי מהצדדים. מה אומר הקדוש ברוך הוא? הראיני את מראיך, השמיעיני את קולך. תראו לי במה אתם משתפרים, תראו לי במה הפנים שלכם נהיים אחרות. תראו לי! במה להשתפר? כל אחד ייקח לעצמו מה שהוא יודע מה שצריך להשתפר.
זה בזה, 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 לא צריך לפרט מה צריך להתפר, כל אחד יודע. רבותיי, השמיעיני את קולך, הקדוש ברוך הוא רוצה תפילה. תפילה שלא תהפוך לשגרה. אין דבר כזה שגרה. אין דבר כזה. בבוקר תהילים, אחרי צהריים תהילים, בערב תהילים, אתה עולה במדרגות זה תהילים, אתה יורד במדרגות זה תהילים. אתה הולך לבית הכנסת זה תהילים, אתה חוזר לבית הכנסת תהילים. אין רגע אחד שאתה לא מחובר לקדוש ברוך הוא. אין רגע. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם מה זה כוח תפילה. ממש דבר נורא. שראיתי בהקדמה לספר סס באמרתך. בואו תראו את הסיפור הזה, רבותיי, פלא פלאי פלאות. מספר הרב נתן וייכסוגל, המשגיח, הגאון הצדיק הרב נתן וייכסוגל, שהוא קרא סיפור. חכם אפרים כהן. חכם אפרים כהן מי הוא? אבא של רבי שלום כהן. חכם אפרים כהן בא, ישב, הלך לישון לשינה שנתו, באמצע הלילה מאיר אותו הבן איש חי. הוא אומר לו, קום, תצעק לקדוש ברוך הוא צעקות, כי שער בשרי הרב צדקה, יהודה צדקה, נמצא במצב קשה. תקרא את השמיים! כך אומר הבן איש חי, לרב אפרים כהן. הוא כבר פשוט זנק מהמיטה, הוא אומר, מה קרה, מה קרה? קיצור, הוא נעמד, נטל ידיים, דרך ברכות השחר, והתחיל להגיד תהילים. אמר תהילים עד לפני הנצח המה. ואמר את הנצח המה, הלך להתפלל, הוא שואל, הרב צדקה פה? אומר, לא. קיצור, מתפלל, גומר את התפילה, הולך לחפש אותו. מה בית חולים הכי קרוב? ביקור חולים. הולך לביקור חולים, הוא שואל את המיון שם, יש הרב צדקה? אומר, כן, הוא למעלה כל. הלאה, הוא למעלה. מלא שעד עוד היה בחור, טוב. עולה למעלה. עולה למעלה, רואים את בני המשפחה של הרב צדקה? שאומר, לא. חכם אפרים, מאיפה באת? מאיפה ידעת שהוא חולה? הוא אומר, הבן איש חי אמר לי. הבן איש חי בא אליי בלילה, אמר, קום! תורר לך משמיים על הרב צדקה, הוא בסכנת נפשות! קמתי כמו אריה, הסגבר כארי, והתפללתי, קראתי את השמיים כל הלילה. באתי לראות מה המצב של הרב. הוא לא ברוך השם, עבר את המשבר, יצא בשלום. עד כאן הסיפור שמופיע גם בספר של הרב צדקה. הרב נתן וייכסוגל קרא את הסיפור, והוא לומד סיפור. אנחנו קוראים סיפור, דיל ויעבור. הוא לומד סיפור. שאל הרב נתן וייכסוגל שאלה, הרב בן איש חי נמצא במרום. הרב בן איש חי נמצא במרום, ומה יכול לעשות? נגש את כיסא הכבוד. אתה אומר לכל אחד, תיגש את כיסא הכבוד, תעתיר חמש המים. לא? כל אחד שנפטר, אתה ניגש אליו, מבקשים ממך, תעמוד לפני כיסא הכבוד. הבן איש חי, מאיפה הוא ידע שיש גזירה? מאיפה הוא ידע? הוא שמע שם למעלה שיש גזירה, אז הוא היה שם. הוא שמע שהקדוש ברוך הוא מכריז בפמליה של מעלה, רבי יהודה צדקה עובר עכשיו מצב קשה, הוא מודיע. שומע את זה הבן איש חי ויורד למעלה ועולה ואומר, ממאיר את חכם אפרים כהן, אומר, קום מהר, תתפלל! שואל הרב נתן וייכפוגל, לא מבין, אתה נמצא למעלה, לא? אתה נמצא למעלה, מה צריך לעשות? תיגש בבקשה לכיסא הכבוד. ריבונו של עולם, מה, אתה לוקח את יהודה צדקה? אתה לוקח את רבי יהודה צדקה? הצדיק הזה, מה עשה שאתה לוקח אותו? הוא לא ניגש לכיסא הכבוד. למי הוא ניגש? כאן למטה, לחכם אפרים כהן, אומר, תתפלל. אומר, למה? למה? אתה יודע למה? כי תפילה מכאן, עם לב שבור, מתקבלת יותר מאשר ליד כיסא הכבוד של אדם גדול. זה מה שכתוב כאן בסיפור. כי אנחנו, קשה לנו להתפלל אחרי 4 חודשים. קשה! עוד פעם שיר המעלות בתמיעות, קשה! אבל לפומצר האגרה, לפי הצער שאתה מסתער בתפילה, ככה התפילה מתקבלת יותר. תחשוב על הצעקות, לא של האמא של סיסרא, של האמא של דוד, והאמא של יאיר, והאמא של משה, והאמא של שלמה, והאמא של מי שאתם רוצים. חסר שמות. תחשוב על ההיללות שלה ועל הדמעות שלה. כמה החרו פעמי מרכבותיו, בת יבב, הם שלמה, והם דוד, והם יצחק. רבותיי, זה כוח התפילה שלנו. שלא נניח לרגע,
שלא נעזוב לרגע את סידור התפילה. רבותיי, מלחמה בעיצומה. חיילים ופצועים, השם ירחם. אתם חושבים שפצועים זה מה בכך? כמה אנשים איבדו ידיים ורגליים ועיניים ואוזניים, והשם ירחם, מי יודע איך הם יקומו ואיך הם ישתקמו. רבותיי, אחינו, בשרנו, אנחנו לא יכולים לשבת מאחורה בשקט. צריכים כל יום, כל יום, אומר הקדוש ברוך הוא, השמיעיני את קולך, השמיעיני את קולך, זה מה שהוא מבקש מאיתנו, כאשר נץ מאחורה והיה מקדימה. כאשר נחש מקדימה, יש לנו נחש בחיזבאללה, זה נחש, ויש לנו מאחורה נץ. מה צריך לעשות? לקרוע את השמיים, השמיעיני את קולך, הריני את מראיך. זו העבודה שלנו. יזכנו הקדוש ברוך הוא, בעזרת השם יתברך, בשבת שקוראים שירת הים, רבותיי, הקדוש ברוך הוא, אין שום בעיה להשמיד את כולם ביחד ברגע. איך הוא עושה את זה? כוכבים ממסילותם. הקדוש ברוך הוא מוציא כוכב אחד מהמסילה, וכולם ביחד נשרפים. ישלח הקדוש ברוך הוא את משיח צדקנו, ישלח לנו גואל צדק, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.